גל קסלסי, בת 26, עובד באלעל כבר 5 שנים, ואני תומכת ידע במוקד המכירה. זו הייתה שעת לילה מאוחרת. קיבלתי שיחת טלפון מבחורה צעירה. אלעל, שלום, מדברת גל. איך אני יכולה לעזור? מתארת לי שסבתה בת ה-80 רכשה כרטיס טיסה עם חברת תעופה אחרת, ובעצם כשנחתה מטיסת אלעל, לא הצליחה למצוא את הדרך לטיסת ההמשך, פספסה אותה, וכעת היא בעצם עבודה בשדה התעופה, לא דוברת אנגלית. לקחתי תיאור מדויק מהנכדה, בדיוק מה היא לבשה באותו יום של הטיסה. הרמתי טלפון לקבת אלעל, קישר אותי למשטרה ב-JFK, ענה לי שוטר חביב מאוד, תיארתי לו את המקרה, והוא יצא לחפש אותה בקרבת הגייט שלנו. לאחר 10-15 דקות, הוא מתאר לי אישה מבוגרת, עם אותם פרטי לבוש שאני תיארתי לו. אני מאשרת לו שזו אכן היא, הוא ליווה אותה אל הדלפקים של אותה חברת תעופה, הם דאגו לה לטיסת המשך. עוד סיפור של לקוח שעשינו בעבורו מעל ומעבר, והצלחנו לעזור לו להגיע ליעד שלו בבטחה. שלום, שמי ליטל פרסו, אני עובדת במוקד אלעל כראש צוות, הצוות שמונה 15 אנשים. אני יכולה לספר שהעבודה הזו היא עבודה פשוט מאתגרת, מעניינת. כל בוקר מחדש אתה קם להפתעה וליום שלא ברור איך הוא ייגמר. אני ארז, מנהל משמרת במוקד שירות לקוחות. מקרה שהיה פה במוקד, לפני שנציגים הולכים הביתה ומתחלפים למשמרת הלילה, מקבלים הודעה משליטה שמודיעה לנו בעצם על סופה בניו יורק, שכנראה טיסות לא יגיעו בזמן ליעד. מקרים מסוג זה גורמים כמובן לשינוי לוז בטיסות נוספות של החברה, מה שגורר עיכובים ושינויים בטיסות. הנציגים פה לא נרתעים מעבודה קשה, תמיד נרתמים לשעות נוספות, אוהבים את המקום, יודעים שהמקום מכבד אותם. שלום, אני ליאורה ממוקד מכירה ישירה. 9.5 שנים בחברה. נוסע שהתקשר למוקד לבדוק כרטיסים להונג קונג. אמר, יש לי חופשה של שבועיים, טיול אופניים. אני לא יודע מה לעשות עם עצמי, כאילו לאן לנסוע בהונג קונג. אמרתי לו, תקשיב, תחפש בגוגל יעד שנקרא ינגשו. אמרתי, אם אתם חובבי אופניים, המקום. נדבר עוד יומיים, תגיד לי מה החלטת. אחרי יומיים הוא אומר, עוד לא ראיתי כזה יעד בחיים שלי, אני לוקח את האתגר. בנינו מסלול ביחד, דיברנו אחרי חודש, אחרי שהם חזרו. הוא אמר שזה היה היעד הכי אסטרטגי שהוא היה בו בחיים שלו. הוא פשוט גילה מקומות שהוא לא ידע שהם קיימים על הגלובוס. טוב, הבן אדם היה מאושר. מה מאושר? הוא נשאר לקוח מתמיד של אלעל. אני אוהב את החברה. כשהילדים שלי רואים מטוס, אז הם אומרים, הנה העבודה של אבא. אפשר לומר שבעצם גדלתי כאן. להרבה מאוד מהלקוחות שלנו, ואגב, גם לעובדים, זה הבית. בשבילי לקום בבוקר, להתארגן ולצאת מהבית, זה להגיע אל הבית השני שלי. הכי בבית בעולם.